Ventlid? Ja. Wooden war chips. Han var snill? Han var snill? Ja. Du savner han litt? Ja. Ja, du savner han? Ja. Hva synes du om chips? Var det en god fisk eller ikke? Ja. Jeg tror jeg dag tov eller jeg dag tov? Ja. Det blir vritt akkurat. Ja. Og jeg dag hamod? Og jeg nekhamad? Ja. Og jeg også bajot? Ja. Og jeg også rasj nati? הוא היה, הוא, היה מאוד, הוא היה מאוד נחמד? חמוד. כן. אני מציע עכשיו, תקשיבו, אני אסכלה לי לטעלה. אני אגיד לו שהמשפט, אני צריך להגיד לו קדיש. אתה יודע מה זה קדיש? לא. כשמישהו מת, עושים לו קדיש. אני אגיד ככה, כמו, יש לו עוד מישהו שהגיע להלוויה, ראיתי מיוחד? בסדר? אין אף צ'יפס, כמובן בסוף כוסו? אז ככה, אז תקשיבו. אני חושב שצ'יפס היה דג מאוד מאוד נחמד וחמוד, שמאוד שמח אותנו, כן? והוא מת בטרם זמנו, נכון? הוא היה מאוד חולה, נכון? אז בוא נגיד ככה, מהים הגעת, מהמים הגעת ולמים תחזור. אני לא עכשיו, תחסים אותו במים. כן, חזרה למים, כן. זהו. נכון? ביי ביי צ'יפס. ביי ביי. כדי שככה עושים גם לשרמן? עושה שרמן ויוסן? לשרמן דור, דה אוסוס, זה כסה די הווה. ביי ביי, אמרתם שלום לצ'יפס? ביי ביי צ'יפס. ביי ביי. אני גור רטי להימנו, נכון אינורי? הוא הולך לגן עדן עכשיו, לגן עדן של דגים, נכון? טוב, בואו.